ועכשיו על קו הטלפון נמצאת שרי אלפי, שיש לה סינגל חדש שלישי מתוך האלבום שלה בשם ילד. שרי? היי, מה נשמע? היי, מה קורה? הכל מעולה, כיף להיות אחרי הלריס. מאוד. הסינגל מאוד יפה, ואנחנו נשמע אותו מיד אחרי השיחה הזאת, אבל רציתי ישר לקפוץ ולדבר איתך על האלבום שלך. האלבום נקרא ימים חמים, משלב מוזיקה עיראקית ואלקטרונית, עברית וערבית, כל מיני שילובים, את מערכת איתך כל מיני זמרים כמו שלמה בר. מה הביא אותך לשילוב הזה ברמה של כאילו להרים פרויקט כזה? קרה לי איזשהו תהליך עם עצמי לפני שהביא אותי לחפש כל מיני מקומות של השראה. כשאתה נכנס ובודק בבית שלך, זה מקום נהדר לקבל בו השראה. מהבית של אבא וסבתא, ויש שם מוזיקה עם המון המון עומק, שהיא מוזיקה עיראקית מאוד מאוד ישנה. ומתוך חיבור לזה נוצרו שירים שלי שמדברים ועושים איזשהו שיחה עם שירים כאלה שמאוד מאוד ישנים. אז תמיד אהבת את השירים האלה? את המוזיקה העיראקית הישנה הזו? אני שממש, ממש לא. לא. לא, כנערה זה, אתה יודע, זה נורא קשה, יש איזה שלב של מרד שאצלי נמשך המון שנים. שאתה לא כל כך רוצה לשמוע משהו עם הבית שלך. כן. הייתי רב עם אבא שלי הרבה על מה משמיעים באוטו. היה לו קלטות כאלה, יש את מוזיקה עיראקית, זה היה נשמע נורא. אז מתי בעצם? אבל בתוך התהליך... כאילו, מה עשה את השינוי? תראה, ברגע שאתה נהיה הורה בעצמך, המרד שלך די הולך לאיבוד. ומאותו רגע שהפכתי להיות אימא, צללתי לתוך העולמות של אבא. אבל השינוי הגדול, והאלבום הזה בעצם... כל הקסם שבו נוצר בתוך האולפן של רועי סלע, שהוא המפיק המוזיקלי של האלבום, הוא בא מעולם של מוזיקה אלקטרונית, ושיתפנו פעולה ביחד באלבום שהוא הוציא באנגליה. כן. והיה לי כבוד לשתף בו, ומתוך החיבור בינינו נוצר איזה עולם חדש כזה שמשלב באמת גם את ה... אלקטרוניקה שלו, וגם את הקולות האלה שיפיינו מוזיקה יהודית עיראקית. אז איך היה תהליך העבודה ביחד על האלבום הזה, בעצם איזשהו חזון להרים את זה לפרויקט ולהגיע לתוצאה הסופית הזאת? קודם כל זה התענוג. וזה מאוד קשה להיפרד מהשלב הזה של היצירה, הוא אחד השלבים הנהדרים של אומן. אני חושבת שהשני דברים הכי תופסים אותך, זה השלב שאתה יוצר. אתה מקובל עם היצירה שלך בעצמך, כן. ואף אחד עוד לא צריך לגעת בה, ולא צריך להקליט אותה. בדיוק, והשלב השני זה מרגש לא פחות, זה כשאתה פוגש קהל. והיום אנחנו מופיעים גם עם הפרויקט הזה, והפיזיק מהקהל הוא נורא חם, וזה תענוג לחגוג את זה ביחד, ביחד עם אנשים מסביבנו. מקסים. הופעות קרובות? יש לנו הופעה ב-16 לאוקטובר בתיאטרון גבעתיים, אפשר להתעדכן גם בתוך הפייסבוק שלי. מעולה. אז 16 באוקטובר והפייסבוק, שרי אלפי, תודה רבה. תודה רבה.